שלום לכם ילדים, שמי רן ורד, ואני שחקן ומספר סיפורים. מה זה מספר סיפורים? זה מישהו שמספר סיפורי. זה יכול להיות כל אחד שמספר סיפורים, אבל אני מסתובב ומספר סיפורים, אני מאוד אוהב לעשות את זה. אתם יודעים למה אני אוהב לעשות את זה? כי אני חושב, כשאני נזכר, כשהייתי קטן, אז באמת מאוד אהבתי שמספרים לי סיפורים. בטח גם אתם אוהבים שמספרים לכם סיפורים. לי מי שהיה מספר את הסיפורים היה אבא שלי. והוא הכי הכי כיף היה כשהיינו יורדים בעבודה שלו אחר הצהריים מתחת לגבעה, וכל הדרך לאיפה שהיינו צריכים להגיע, הוא היה מספר לי סיפורים. ואחר כך הוא היה מספר לי סיפורים כשהיינו חוזרים בחזרה לכפר. ואני כל כך אהבתי את זה, שכנראה שמה שקרה הוא שגדלתי, הפכתי להיות שחקן, תמיד תמיד רציתי גם לספר סיפורים. ואתם יודעים, אני מניח שעכשיו לא כל כך פשוט לכם בבית, אי אפשר לצאת החוצה, אבא ואמא לא בדיוק במצב רוח שאפשר לספר בו סיפורים. ואולי חלקכם מרגישים מאוד בודדים. אז אני לקח על עצמי לספר לכם סיפור, ואני מאוד מקווה שתאהבו אותו ותהנו ממנו, למרות שאני לא כל כך יכול לראות לא את הפרצופים שלכם ולא את העיניים שלכם, וזה מאוד חשוב היה לי אם הייתי רואה את העיניים שלכם, אבל מה לעשות? זה המצב. בכלל זה קשה להיות סגור בבית, נכון? לי זה קשה, ובטח גם לכם. ואני לא יכול להגיד לכם לצאת החוצה מהבית, כי אסור לי. היום כולנו צריכים להישאר בתוך הבית. אבל אני יכול להציע לכם מה לעשות כדי לצאת מתוך הבית, בדמיון. בואו נעשה ניסיון. תעצמו את העיניים. נו. עצמתם? יופי. עכשיו פשוט תדמיינו. תדמיינו שאתם... איפה אתם אוהבים להיות? במגרש המשחקים? אז תדמיינו שאתם במגרש המשחקים, ואתם על הנדנדות, ואתם על המגלשות, ואתם משחקים עם החברים, ויש צחוקים מסביב, וכיף, והמזג אוויר נעים, ואפשר להיות שם לכמה רגעים, נכון? כשעוצמים את העיניים ומדמיינים. עכשיו אפשר גם לעבור למקום אחר. אפשר ללכת לשפת הים, לשבת על שפת הים, להקשיב לגלים, לראות את השקיעה, והמזג אוויר נעים, ומוכר הארטיקים מגיע ומוכר לכם ארטיק טעים של שוקולד. אפשר, אם רוצים אפשר. הדמיון הוא מקום נפלא, והדמיון... הוא בעיקר המקום שממנו מספרים סיפורים. שתדעו לכם, כי סיפורים מלאים בדמיון. אחד הדברים שאני מאוד אוהב, הוא שבדמיון שלנו חיות, למשל, יכולות לדבר. נכון? בסיפורים חיות יכולות לדבר בלי שום בעיה, וזה לא נראה לכם מפתיע, וזה לא נראה לכם משונה. חיות יכולות לדבר. והייתי רוצה לספר לכם, סיפור... שהשם שלו זה למה לצפרדע אין זנב? אתם יודעים? זו שאלה טובה. שמתם לב שלצפרדע אין זנב? אין לצפרדעים זנב. לכל החיות יש זנב, רק לצפרדע אין זנב. זה נורא מוזר. מה קרה? איך זה קרה? אז יש לי על זה סיפור מאוד יפה. את הסיפור הזה הייתי מספר לבת שלי שהיא הייתה קטנה. בכלל, שהבת שלי הייתה קטנה והגיעה לכיתה א', לכיתה שלכם, א', ב', אני הייתי תמיד לוקח אותה לבית הספר. והנה היא הגיעה לכיתה א', וכשהגענו לשער שהשומר ישב בו, היא הסתובבה אליי פתאום ואמרה לי, אבא, תלך הביתה. אני נכנסת לבד. אני כבר גדולה.
ואני אמרתי לה, אבל גילי, קוראים לה גילי, גילי, אבל אני בואי ניכנס ביחד, ניתן לה חיבוק ונשיקה. היא אומרת לו, אבא, סליחה, אני כבר גדולה, תלך הביתה, קישתה הביתה. ואני מאוד התפלאתי, איך פתאום הילדה שלי כל כך גדלה, ולא צריכה את הליווי שלי לתוך הכיתה. אז חזרתי הביתה, והייתי קצת עצוב, כי רציתי שהיא תישאר קצת קטנה, והיא כבר גדלה, והגיעה לכיתה א', וחשבתי לעצמי, נו, זה קצת משונה. מה עושי? וישבתי, ואז אתם יודעים מה עשיתי? מה שאבא עושה שהוא מצוברח? מה אבא עושה שהוא מצוברח בבוקר, אתם יודעים? נכון, הוא שותה כוס קפה. אז עשיתי לי כוס קפה, ויצאתי החוץ על הספסל. וישבתי בחוץ וחשבתי, מה עושי? עכשיו שיגדלו. האמת שלא ישבתי עוד, אבל היה שם ספסל ריק. אמרתי, אני אשב עם כוס קפה שלי על הספסל הריק, ואני מצב רוח שלי קצת יותר טוב. כשבאתי לשבת על הספסל, פתאום אני שומע מתחת לספסל מין קול כזה מוזר שאומר לי, רן, תיזהר, אתה יושב לי על הראש! הסתכלתי על הספסל ולא ראיתי אף אחד. מה זה? ספסל מדבר? לא יכול להיות דבר שכזה. ספסל מדבר! מה, איזה שטויות. אני אשתה את הכוס קפה על הספסל, ופשוט עוד לא שתיתי כוס קפה, אז יש לי בלבולים בראש. ושוב, באתי להתיישב על הספסל. רן, תיזהר, אתה יושב לי על הראש! אני לא מבין, מה זה? מי זה כאן מדבר? לא הבנתי שום דבר. ושוב פעם חשבתי, נו, טוב, נו, באמת. עוד שתית כוס קפה, יש לך בלבולים בראש. אתה שומע קולות. ועוד פעם רציתי לשבת על הספסל ולשתות את כוס הקפה, ואני שומע שוב פעם, רן, תיזהר, אתה יושב לי על הראש! אתה תעשה ממני פיתה! ואז כשהסתכלתי, ראיתי אותה. כן, ירוקה. שמנמנה ועצבנית, כל כך עצבנית. ומי זאת הייתה? כן, צפרדיה. ואני אומר לה, צפרדיה, למה את כל כך עצבנית? אני לא ראיתי אותך, אני לא מתכוון לשבת לך על הראש. בואי, תזוזי קצת הצידה ונשב ביחד. מה קרה? והיא אומרת לי, אתה יודע מה? בואו תעשו יחד איתי, ככה. אני אומר, אתם אחריי. רן, אני לא רוצה לדבר איתך. יופי. למה את לא רוצה לדבר איתי? אני בן אדם נחמד, מה קרה? יאללה, אני עושה, אתם אחריי. רן, אני לא רוצה לדבר איתך. יפה מאוד. אז אני אומר להם, תקשיבי טוב, צפרדיה. זה ממש מעליב העניין הזה. מה זה את לא רוצה לדבר איתי? מה קרה? היא אומרת לי, רן, אני לא רוצה לדבר איתך ותפסיק להיות נודניק. היא קראה לי נודניק. סליחה, עם כל הכבוד. לי לא קוראים נודניק. אף אחד לא קורא לי נודניק. אני אומר לה, סליחה. סליחה, צפרדיה יקרה, את לא תקראי לי נודניק. ותפסיקי להתעצבן. את שומעת? כי זה ממש ממש לא יפה. פתאום אני רואה שהצפרדיה מתחילה לבכות. היא בוכה. ולי ממש לא נעים שמישהו בוכה. אני שואל אותה, צפרדיה, מה קרה? מה? למה את בוכה? היא לא בוכה בגללך. אתה סתם נודניק. אמרתי לך, לא לקרוא לי נודניק. אני שואל אותך, למה את בוכה? היא אומרת לי, תשמע,
אני לא, אני בוכה כי אני מתביישת. למה את מתביישת? אני מתביישת, תספר לך למה אני מתביישת. נו, תספרי לי למה את מתביישת. נו, כשמספרים משהו על הלב, זה מאוד עוזר. בסדר. אבל אל תספר את זה לאף אחד. בטח לא לילדים, כי הילדים יצחקו עליי. לא מספר לאף אחד, השפתיים שלי עם מפתח. לא מספר לכלום. תספרי, למה את מתביישת? אין לי זנב. נכון, אין לך זנב. ברור שאין לך זנב, לצפרדים אין זנב. לא, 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 לא. היא אומרת, פעם היה לי זנב. כן, הכי יפה, הכי ארוך, הכי צבעוני. אז איפה הוא? עשיתי משהו מאוד לא יפה ולקחו לי אותו. אמרתי לה, זה מעניין, זה נשמע לי ממש סיפור מעניין. תספרי לי, אני, לא, אני לא אספר לאף אחד, אל תדאגי, אבל אני מוכרח לשמוע, למה לקולך את הזנב? ואז היא סיפרה לי מה קרה. רוצים לשמוע? נכון? זה יכול להיות מעניין, למה אין לה זנב? זה נורא משנה. תקשיבו מה קרה. הסיפור הזה שהיא סיפרה לי קרה באמת מזמן. מלפני המון שנים. כן, ש... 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 שלאף חיה לא היה זנב. אתם יודעים? לקוף לא היה זנב, ולג'ירפה לא היה זנב, ולפיל לא היה זנב, ולכלב, לאף אחד. לאף חיה לא היה זנב. כל מה שהיה חיות, ואלוהים שבשמיים. אבל הוא עוד לא הספיק לתת להם זנב לחיות. וכולם הסתובבו בלי זנב. ולחיות היה מאוד לא נעים. אתם יודעים, הזנב, הוא יכול להסתיר את הישבן קצת, אז זה לא נעים שאין זנב מאחורה. החיות פנו אל אלוהים ואמרו, אלוהים, בבקשה, הכל נתת לנו. נתת לנו ציפורניים, נתת לנו פרווה, נתת לנו אוזניים, פה, אף, הכל. בטן, ישבן, אבל את מה שבקצה של הישבן עוד לא נתת לנו, וזה ממש לא נעים, תן לנו זנב. ואלוהים אומר, אתם יודעות מה חיות? זה רעיון נפלא. יש לי זנב בשביל כולכם, אבל זה הדבר האחרון. זה הדבר האחרון שיש לי לתת, אז יש לי רעיון. בואו נעשה מסיבה. מסיבה של זנבות. ככה. זאת אומרת, מסיבה כזאת שבמקום שקית יום הולדת, אתה מקבל זנב. אה? זה מחר בבוקר. ואני מאוד מבקש להגיע בזמן, לא לאחר. כי מי שמאחר, לא יקבל זנב. וגם להתלבש יפה, בבקשה. להתלבש חגיגי, כי זו מסיבה. עכשיו תקשיבו טוב, חיות יקרות. אני אומר פעם אחת מתי צריך להגיע, וזהו. ולא לאחר. צריך להגיע ב-8 בבוקר. שמעתם? 8 בבוקר בדיוק, לעמוד מול הדלת של הבית שלי, שם למעלה על ענן, ולחכות. מי שמאחר לא יקבל. ואל תשכחו, להתלבש חגיגי. החיות מאוד שמחו. קודם כל, מחר יש מסיבה, זה תמיד כיף. וחוץ מזה, במסיבה, כל אחד תקבל זנב. אז כשהם חזרו הביתה, הם היו נורא נרגשות. ורצו ללכת לישון מוקדם, כי בכל זאת, כדי להגיע לבית של אלוהים צריך ללכת הרבה זמן, אז צריך לישון מוקדם, כי צריך לקום מוקדם. אז הם הלכו לישון מוקדם. אבל הם לא יכלו להירדם. הנה, תראו, הפיל, הפיל, מרוב התרגשות לא יכולה להירדם. הפיל שכב במיטה שלו, עצם את העיניים, והתאמץ נורא להירדם ולא הצליח. ואז הוא אמר, רגע, אולי אני אתהפך לבטן, ואז אני ארדם. והתהפך לבטן. עצם את העיניים חזק חזק, ולא הצליח להירדם. אז הוא אמר, לא, לא, לא,
אני אתהפך בחזר על הגב. התהפך לגב, עצום את העיניים, מתאמץ להירדם, ולא הצליח, וככה כל הלילה, מהגב לבטן, מהגב לבטן. הוא שבר את המיטה, ונפל על הרצפה. מסכן. גם הג'ירפה לא יכלה להירדם. כל הלילה היא ישבה על המיטה. אתם יודעים שג'ירפה ישנה בעמידה? אז היא ישבה על המיטה כוחו בעצמו, את העיניים חזק וככה, התאמצה להירדם. היא עשתה חור בתקרה. גם הקוף לא יכול להירדם. כזה שובב. ניסה, הוא ישב על המנורה, וניסה להירדם, והיא התנדנד. התיישב על הארון. התנדנד. פק! קפץ על השולחן. התנדנד. פק! על הכיסא. התנדנד. פק! על הרצפה. ולא הצליח להירדם. אפילו הג'וק לא נרדם. באמת שלא. הג'וק כל הלילה התרוצץ מתחת למקרר. אתם מכירים את הרעש הזה שג'וקים עושים. ולא הצליח לישון. ככה כל החיות לא יכלו לישון. בבוקר מוקדם הם קמו, והג'ירפה אמרה לכל החיות, שימו לב אליי, הוא אמר לי, התלבש יפה, שימו לב אליי, אני מראה לכם איך עושים את זה. היא עמדה מול המראה, הסתכלה, שמה קצת רימל בעיניים, ושפתון, הסתכלה ואמרה, שכחנו את הלק על הציפורניים. כן, היא אמרה, אני ממש ממש יפה. הפיל עשה קשר בחדק, הקוף חבש כובע, אפילו הזברה צבעה מחדש את הפסים. אפילו הג'וק השתדל וצבע בצבע חום את הכנפיים. וכולם היו מוכנות. כל החיות התחילו לטפס וטיפסו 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 והגיעו לענן. זה כבר היה דקה לשמונה. וכולן, כל החיות עשו שורה ארוכה, עמדו אחת אחר השנייה, אף אחד לא בעט, אף אחד לא דחף, אף אחד לא צעק. כל החיות עמדו מוכנות בשקט, בשקט, מחכות לזנב. בשמונה בבוקר בדיוק, נפתחה הדלת, ואלוהים יצא עם כובע מלא מלא בזנבות. לכל חיה היה את הזנב שלה. ולפי הסדר, הוא הזמין את הפיל, פק, נתן לו זנב, הזמין את הג'ירפה, פק, נתן לה זנב, הזמין את הזברה, פק, הזמין את הקוף, את הכלב, את החתול, את כל החיות, כל חיה, קיבלה את הזנב המתאים. חוץ מחיה אחת, אתם נחשו? נו, אתם כבר יודעים. הצפרדע. הצפרדע החליטה שהיא נשארת בביצה. אתם יודעים, איפה שהיא גרה. היא אמרה, למה? שמונה בבוקר, זה ממש מוקדם, זה ממש. לא מתאים לי. אני אבוא בתשע, אני מיוחדת. מה זאת אומרת? והמשיכה לשחות לה בתוך הביצה, והגיעה השעה תשע, נו, תשע, זה כל כך מוקדם. סליחה, ממש לא מתאים לי. אני אבוא בעשר, אני מיוחדת. אני ממש מיוחדת. וככה גם ב-10 לא יצא, וגם לא ב-11, וגם לא ב-12, וגם לא אחר הצהריים. לא יוצאת, ממשיכה לשחק. אתם יודעים מתי היא יצאה? אני אגיד לכם. במקום ב-8 בבוקר, ב-8 בערב. אז היא החליטה לצאת. היא מתנוגבת מהמים, מנקה את הבוץ, מטפסת, מגיעה למעלה לבית של אלוהים. אבל כשהיא הגיעה למעלה, הדלת הייתה סגורה. כל החיות חזרו הביתה, הם כבר קיבלו זנב מזמן. הדלת הייתה סגורה, אלוהים שם בפנים הלך לישון. המסיבה נגמרה.
אומרת הצפרדע, מה זה צריך להיות? אני באתי וכולם ישנים? מה פתאום? מה זה הדבר הזה? סליחה, זה אני הצפרדע. אני מיוחדת. אני אדפוק לו בדלת, שיתעורר. פה, אני עושה, אתם אחריי. טוק, טוק, טוק. יפה. טוק, טוק, טוק. והיא אומרת, אני אומר, אתם אחריי, מה אתם אומרים? כן. אלוהים, זה אני הצפרדע. אני באתי לקבל זנב. תצא החוטה, תביא לי זנב. אבל אלוהים ישן, ולא שומע שום דבר. אומרת הצפרדע, איזה חוצפן. אני אדפוק יצא חזק. פוק, פוק, פוק. יפה. והיא אומרת, אני אומר, אתם אחריי. אלוהים, זה אני הצפרדע. אני באתי לקבל זנב. צא החוצה, תביא לי זנב. ואלוהים ישן. אוח, אמרה הצפרדע. מה זה צריך להיות? איזה חוצפן. אני חייבת לקבל זנב. ועם שתי הידיים דפקה בדלת, טרח, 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 ואמרה אלוהים, צא החוצה, אני רוצה זנב. ואז אלוהים מתעורר, פותח את הדלת, יוצא החוצה, מסתכל על הצפרדע ואומר לה, צפרדע, מה זה? זה 20:00. אני אמרתי ב8:00, מה פתאום ב8:00? סליחה, אין לי זנב. קישתה הביתה, אין לי זנב. מה? אמרה הצפרדע. אתה לא שמרת לי זנב? אז מה אם אני איחרתי? כולם מאחרים, לפעמים אני בטוחה בזה. אני רוצה זנב. אומר לה אלוהים, אני מצטער. את לא זוכרת שאני אמרתי שמי שיהיה אחר לא יקבל? בבקשה, אמרה הצפרדע. אני מבקשת סליחה. בבקשה, תתן לי זנב. ואתם יודעים, כשמבקשים סליחה, ואומרים בבקשה, אפשר לסלוח על הכל. כך אני מאמין. ואלוהים אמר לה, בסדר, בסדר, נשאר לי זנב אחד. זאת האמת. וזה הזנב הכי יפה בעולם, הוא ארוך, הוא רחב, הוא מאוד מאוד צבעוני. אבל אני לא נתתי את הזנב הזה לאף חיה, כי לא רציתי שחיה תקבל את הזנב הזה, ואז היא כמובן תחשוב שהיא הכי יפה והכי נהדרת, והיא, אתם יודעים, תהיה קצת גאוותנית. ולכן את הזנב הזה שמרתי לעצמי. לא רוצה לתת אותו. לא, אמרה הצפרדע לאלוהים, אני מבטיחה לך, אלוהים, אני מבטיחה לך להיות צנועה. אני לא אהיה גאוותנית, אני אתייחס מאוד יפה לחיות. אני נשבעת לך, אלוהים, תיתן לי את הזנב. אם את מבטיחה לא להיות גאוותנית ולהישאר חברה טובה טובה של החיות, אני אתן לך אותו. מבטיחה? כן, אני מבטיחה. בבקשה. הוא נתן לה את הזנב. באמת הכי יפה בעולם, לאף חיה אין זנב כל כך יפה. והצפרדע, עם הזנב היפה, התחילה לחזור בחזרה לביצה, היא ירדה מהענן והתחילה ללכת בחזרה לביצה, ובדרך פוגשת את הקוף, אומרת, קוף, תסתובב רגע. וואי, איזה זנב יפה יש לך. ממש מקסים. ג'ירפה, תראי לי את הזנב שלך. לא ראיתי זנב כל כך יפה אף פעם. סוס, סוס לך יש את הזנב הכי יפה. באמת, כזה יפה שמגרש זבובים. בקיצור, התנהגה מאוד יפה. ממש, ממש חברה טובה. אין מה לדבר. היא קיימה את מה שהיא הבטיחה. כל הכבוד, דרך אגב. והנה היא מגיעה למים של הביצה, והיא רוצה לקפוץ למים. אבל לפני שהיא קפצה למים, היא אמרה, רגע, בואו נבדוק אם המים מספיק נקיים, כדי שהזנב היפה שלי לא יתלכלך. היא מסתכלת בתוך המים, בתוך הביצה, את מי היא רואה? את מי אנחנו רואים שאנחנו מסתכלים במים? יודעים? את עצמנו.
כמו מראה. וכשהצפרדע הסתכלה על עצמה במים, היא אמרה, וואה, כמה שאני יפה, כמה שאני נהדרת, איזה זנב אני קיבלתי. מה זאת אומרת? אני הכי יפה בעולם. אם החיות יבואו לבקש לשתות מים ולהתרחץ בביצה, אני לא נותנת לאף חיה. מה פתאום שיבלבלו לי את המוח? אני מיוחדת. ובאמת, יום אחד היה יום מאוד מאוד חם. והחיות היו מאוד צמאות. והיה להם מאוד מאוד חם, אז הם רצו לאלוהים, והוא ביקשו מאלוהים שיתן להם לשתות מים, הם כבר לא יכולות ככה, ואלוהים אמר, מה זאת אומרת? תיקשו לו ביצה, הביצה מלאה במים, הצפרדע תיתן לכם לשתות מים, היא הבטיחה להיות נחמדה וחברה, רוצו לביצה. והחיות התקרבו אל הביצה מהר מהר, הם היו כל כך צמאות החיות, והנה, כשהן מתקרבות לביצה, הן קצת פחדו להתקרב, כי מסביב לביצה היו עצים גבוהים ושיחים, והן פחדו, אולי שם בין השיחים והעצים מסתתרת מפלצת. זה ממש לא נעים. הפיל אמר, אני? לא מפחד משום מפלצת. אם יש שם מפלצת, אני מתיישב לה על הראש. והפיל מתחיל להתקרב. בום, בום, בום. כולה אדמה זזה. ככה, אתם יודעים שפיל הולך, וואו, וואו, מה שקורה, בום, בום, בום. והצפרדע שומעת את הפיל מתקרב ושואלת, מי זה? מי זה בא לבלבל את המוח? והפיל אומר, זה אני הפיל, אני באתי לשתות, להתרחץ, אפשר? ומה אומרת לו הצפרדע? אני אומר, אתם אחריי. תלך הביתה! הביצה יבשה! תלך הביתה! תלך, תלך! תלך, תלך, תלך! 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 חוזר הפיל אל החיות ואומר, אני לא מבין מה קורה. אני ממש אין לי מושג מה קורה. אני בא לשתות מים והצפרדע מגרשת אותי. אומר לו הנמר, אותך היא מגרשת? אותי היא לא תעיז לגרש. אני נמר, יש לי ציפורניים ושיניים, חכה חכה, תכף תראה. והנמר מתקרב, מתקרב, מתקרב. שומעת אותו הצפרדע ושואלת, מי זה? מי זה בא לבלבל את המוח? והנמר אומר לה, זה אני, הנמר? אני באתי לשתות מים. יש מים או אין מים? אפשר לשתות? אפשר? ומה היא אומרת לה? גבתנית? זוכרים? שימו ידיים ותגידו אחריי, תלך הביתה! תלך, תלך! תלך, תלך! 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 מה זה צריך להיות? אמר אל אמר לכל החיות. היא לא מפחדת ממני, היא גירשה גם אותי. וכך כל החיות הגיעו לנסות את מזלן, להיכנס לביצה, והצפרדע לא נתנה לאף חיה. הלכו לאלוהים, הלכו לאלוהים החיות ואמרו, אלוהים, אתה אמרת שהצפרדע תיתן לנו לשתות מים והיא לא נותנת, היא מגרשת את כולנו, תלך לבדוק מה קורה. מעניין, אמר אלוהים. איך היא מתנהגת? היא קיבלה זנב כל כך יפה? אני חייב ללכת לבדוק. כדי לבלבל אותה, הוא התחפש לאריה. כן, כדי שהיא לא תדע שזה הוא. והוא מתקרב, הוא מתקרב, הוא מתקרב, הוא מתקרב. וגם אותו שומעת הצפרדע ושואלת, מי זה? מי זה בא לבלבל את המוח? ואלוהים אומר לה, זה אני אריה. באתי לשתות מים. יש מים או אין מים? באתי גם להתרחץ. אפשר? וגם לא אומרת הצפרדע. תלך הביתה, אריה טיפש. תלך הביתה. תלך, תלך. תלך, תלך, תלך. תלך, תלך, תלך.
אלוהים מאוד התרגז. האמת, הוא הוריד את הלבוש של האריה ואמר לצפרדע, מה זה צריך להיות? מה? את הבטחת לי להיות חברה טובה, נכון? לכבד את החיות, לדבר אליהן יפה, לתת להם לשתות. איך את מנהגת? אני מבקש את סליחה. לא, אמר אלוהים. אין, עכשיו אין שום סליחה. ככה מתנהגים? את חייבת לקבל עונש. עד שתלמידי את הלקח. נו, תנחשו איזה עונש הוא נתן לה. אתם צודקים. לקח לה את הזנב. לקח לה את הזנב. האמת שכל חורף, כשיורד גשם, והשלוליות מתמלות במים, והביצה מתמלאת במים, הצפרדע מבקש את אלוהים, את כבר סלחת לי? בבקשה. תעזיר לי את הזנב. הוא כנראה עוד לא סלח לה. אז אתם יודעים, זה רק סיפור. סיפור. לא קרה באמת. אבל אנחנו יכולים אולי לחשוב לעצמנו שאם מתנהגים ככה בגאוותנות שכזו, זה יכול להיות מאוד לא נעים. אני לא מדבר על זה שזה לא יפה. שזה יכול להיות מאוד לא יפה, זה גם לא נעים. אז אני מציע לכם הצעה ידידותית, אל תתנהגו ככה. כי אם תתנהגו ככה, אתם יודעים מה יקרה לכם. כן, אתם צודקים. ניקחו לכם את הזנב. תודה רבה לכם, אני מקווה שנהנתם.